ואחת, שתיים, שלוש. יופי, אז בואו נחבר מההתחלה עד הסיבוב. עם ימין, אחר, ואחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, וסיבוב, שתיים, שלוש. עוד פעם. הימין, סיכולים. אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש. רגל ימין פנויה עכשיו, ועושים מים, מים. אז בואו נחבר את זה מההתחלה עם המים, ימין. עם ימין, אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, ומים, מים. ארבע, מים זה לארבע. ממשיכים ולץ קדימה עם ימין ואחורה עם שמאל. בואו נעשה את זה. קדימה עם ימין, שמאל, שתיים, שלוש. וסיבוב אחורה עם ימין. אחורה, שתיים, שלוש, ולץ אחורה. אז כל זה ביחד זה קדימה, אחורה, שתיים, שלוש, סיבוב ואחורה. בואו נעשה את זה. קדימה, אחורה, סיבוב, אחורה. עם ימין מתחילים, אחר, ימינה, אחורה, סיבוב, ואחורה, שתיים, שלוש. לא, זה סיבוב שלם. לא? לא, זה בסדר, בסדר, פשוט הם עשו חצי סיבוב. כן. זה סיבוב שלם, שתיים, שלוש, ועם שמאל, אחורה עוד פעם, שלוש. כל הזמן זה שלוש, שלוש, שלוש. הקטע הזאת. אז בואו מההתחלה עד מה שמכירים עכשיו. מימין, פתח סקר, אחר, ופתח סקר, שלוש, משקל, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, ומים, מים. עם ימין, ושמאל, סיבוב אחורה, סיבוב שלם, ואחורה, שתיים, שלוש. וזה עוד פעם. אז פתח סקר, שלוש, משקל, משקל, סיבוב. ומים, מים, קדימה, אחורה, סיבוב, ואחורה, שתיים, שלוש. ממשיכים עם חלק טובה. מההתחלה... פעמיים רצוף תעשו את החלק הראשון. כן, כן, אוקיי. אז מההתחלה עם ימין, אחר, ופתח סקר, שלוש, משקל, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, ומים, מים. וארבע, אחר, ואחורה, סיבוב שלם, ואחורה, ועוד פעם. אחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, סיבוב, ועם ימין, מים, מים. ימין קדימה, שמאל אחורה, סיבוב, ושמאל אחור, שלוש. ממשיכים על קו המעגל, זה ככה, וזה רק ולץ ימין, ולץ שמאל, ועם הידיים מרימים איך ארץ ישראל יפה. אז בואו נעשה ולץ ימין ושמאל, ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש. עכשיו בימין חצי סיבוב לשלוש, שהפנים נגד כיוון ההתקדמות. אז בואו נעשה את הוולצים קדימה, והשלישי בימין זה חצי סיבוב. אחר וימין ושמאל, לפנות, ועם שמאל אחורה, שתיים, שלוש. בואו נעשה את זה עוד פעם. ימין, שמאל, לפנות חצי, ושמאל, אחור, שתיים, שלוש. ואותו דבר, לחזרה, ימין, שמאל, שתיים, שלוש, לפנות חצי, אחת, שתיים, שלוש, ופה בסוף יש עוד ספירה אחד, מחיאים כפיים, וזה הבום. זה מה שמיוחד על הריקוד הזה, וארבע עושים קלאפ. אוקיי? אז בואו נעשה את זה קדימה, אחורה, ובפעם השני עושים קלאפ. אוקיי? ימין ושמאל, לפנות חצי, ואחורה, שתיים, שלוש, ימין, שמאל, לפנות חצי, אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, ועוד פעם ימין, שמאל, לפנות חצי, ואחורה, וימין, שמאל, לפנות, אחורה, שתיים, שלוש, וארבע, בום.
ועכשיו זה עוד פעם מההתחלה. אז כל חלק זה פעמיים, וזה הריקוד. מההתחלה עד הסוף. כן, פעם אחת ברצף שיהיה להם, את החיבור. ברצף. אז פעמיים כל חלק. החל ואחת, שתיים, שלוש, משקל סיבוב. ומים, עם ימין. ושמאל אחורה סיבוב. ושמאל אחורה עוד פעם. ימין, משקלים, סיבוב. ומים ימין, אחורה, קדימה. אחורה וסיבוב. ואחורה, שתיים, שלוש. מתקדמים על קו המעגל. לפנות חצי. אחורה, שתיים, שלוש. ימין. שמאל, לפנות, אחורה, שתיים, שלוש, בום! עם שמאל, לפנות חצי, אחורה, שתיים, שלוש, ימין. אתם יודעים כבר? אחת, שתיים, שלוש, בום. זהו. ימין קדימה, שמאל אחורה סיבוב, ושמאל אחורה. תחסקל, משקלים, בידיים, ימין קדימה, ואלוהים אחד שלך, סיבוב, והכל מתקדמים.